אדמו"ר הזקן אומר על י"ט כסלו, זה היום יוקבע למועד תמידי. יש כאן כפילות מוזרה. המילה יוקבע אומרת שזה נכנס ללוח השנה, כמו פסח או סוכות. אם זה קבוע, ברור שזה לתמיד. למה צריך להוסיף את המילה תמידי? אלא שיש הבדל גדול בין קבוע לתמידי. חג רגיל הוא קבוע, הוא מגיע פעם בשנה, עוצר לכמה ימים והולך. אבל י"ט כסלו הוא תמידי, הוא מתרחש בכל רגע ורגע בשנה. למה? 3 סיבות. הראשונה, י"ט כסלו הוא גילוי הסודות של התורה. יש כאן פרדוקס, אם הסוד יתגלה, הוא כבר לא סוד. כדי שהוא יישאר סוד וגם יהיה גלוי, הגילוי הזה חייב להתחדש בכל רגע. זה נס תמידי. השנייה, חסידות היא לא תוספת, היא הנשמה של הכל. כשאתה לומד או מתפלל ביום שלישי רגיל, החסידות היא האור שמחיה את המצווה. זה חייב לזרום תמיד, כמו דם בגוף. והשלישית, כדי שזה יהיה תמידי, זה תלוי בנו. לא מספיק לחגוג את התאריך, צריך לקחת את האור הזה ולפרוץ איתו החוצה, להפיץ מעיינות בכל יום מחדש.